נתן דהרי, מנהל מערך המתנדבים לשיקום פצועי צה"ל ביד שרה, איתנו. שלום לך, מה שלומך? שלום. ברוך הבא. ברוך השם, בסדר גמור. מתנדבים למען שיקום פצועי מלחמה, נכון? נכון. אז בוא ספר, ספר קצת. אני אספר קצת. שתף אותנו. כן. ראשית, קודם כל, באמת תנחומים לכל החיילים, לפצועים, רפואה שלמה. אמן. ולחטופים שיחזרו בשלום. אמן. אני אספר קצת על הפעילות של יד שרה עם החיילים. יד שרה בשגרה היא הגוף בעצם שנותנת שיקום וציוד רפואי לחיילים. בשוטף יש לנו קשר עם הקרפר, עם רם 2, עם משרד הביטחון, ונוכחנו לדעת מתחילת המלחמה שיש גידול ועולה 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 הצורך. אז יש לנו איש החסד, הרב אוריאל אפוליאנסקי, שחושב כל היום מה לעשות טוב לעם ישראל, למדינת ישראל, לחיילים, אמר בואו נקים יחידה שנותנת מענה שונה מהשגרה. אבל מה עושים? קודם כל הורדנו את הבירוקרטיה לחיילים. זאת אומרת, יש לנו 126 סניפים בכל הארץ, חייל בא, מקבל שירות מאלף עד תף. עכשיו הנחמד הוא, שבסניפים יש לנו מתנדבים, מתנדבות בגיל השלישי. והם רואים את החיילים כמו הנכדים שלהם. החייל בא, הם עוזבים הכל, מחבקים, כן, הם נותנים לו גם מקצועיות, גם חום ואהבה, לא רק את הפן הרפואי. זה בסניפים שלנו. אמרנו מה עוד עושים? פתחנו שלושה סניפים לטובת הפצועים. אחד בתל השומר, אחד בבית חולים בני ציון, ועוד סניף בים המלח. לטובת המפונים, יש כאלה שהלכו לשם. בעצם הקמנו יחידה, חמ"ל, מוקד יהודי לטובת החיילים. אנחנו נותנים להם שירות. הרי חייל שנפגע, מה קורה איתו? הולך לשיקום, בשיקום הוא לוקח את הציוד של יד שרה, ואחרי זה מה עושה? הולך הביתה. מה קורה איתו בבית? בא יחידה של יד שרה, מתאימה לו את הציוד בבית, נותנת לו מיטה בטחים, נותנת לו מנוף, נותנת לו מכשיר פיזיותרפיה מאוד, מאוד יקר. סם, עכשיו עשינו רכש של כמה מיליוני שקלים לטובת המלחמה, לטובת החיילים, למכשירים מאוד מיוחדים של פציעות. הרי רוב הפציעות של החיילים זה פציעות גפיים, פציעות... אבל לא רק זה. יש אנשים שלקחו חמצן, יש לחיים חיילים שלקחו מכשירים של הזנה, של אוכל לגוף. באמת, פצועים מכל הדרגות. ואנחנו שם, גם המתנדבים שלנו, גם המוקד שלנו, גם הורדנו את כל הבירוקרטיה, כפי שאמרתי, גם פתחנו סניפים. נוכחנו לדעת שמתחילת המלחמה, מעל 1,000 פצועים כבר הגיעו, קיבלו שירות, סל כולל... 1,000, מעל 1,000. מעל 1,000 פצועים. וואו. איתן, אני רוצה לשאול אותך באופן אישי. כן. מה זה עושה לך? מה מבחינת הרגשות? מה אתה שומע מאלה שנמצאים בסניפים? תראי, קודם כל, באופן אישי, יש לי שתי ילדים, אחד בוגדת עזה, ביחידה מסווגת, ואחד לוחם ימי. אז קודם כל, זה כל הנושא הזה קרוב לליבי. קרוב ללבך ומלווה בדאגות. ובוודאי, אני פחות או יושן, עוד קצת יושן, אבל הבית, יש לי אחות תאומה לחייל של לוחם ימי, של נדב ועודד, שנמצא באוגדת עזה. אז זה לא פשוט, זה קרוב לליבי באמת, אז לקחתי את זה והקמנו את היחידה הזאת על מנת באמת לעזור לחיילים, לתת להם שירות הכי טוב. הרי סך הכל יד שרה הוא הארגון היחידי שנותן את השירות הזה לחיילים. באמת, איך התגובות שלהם? איך התגובות של הלוחמים? תראי, לפעמים את רואה דמעות, לפעמים את רואה שמחה. הייתי אצל חייל ביום חמישי, ש... בדרך כלל אני לא שואל שאלות, אנחנו באים לתת שירות, אבל אמרתי לו, מה קרה לך? אז הוא אומר לי, הייתי בעזה, ונכנסו להתקלות עם מחבלים, קפצתי על הברכיים, והרגשתי את הרגל קצת ככה,
המשכתי להילחם. יומיים אני נלחם עם הרגל ככה. אומר לי, היינו הפוגה, יצאנו קצת החוצה. עשיתי ככה ברגל, טק, הרסועה נקרא ברגל. עבר ניתוח, באתי אליו הביתה, עם המכשור, עם הקביים, עם המכשיר ה-CPM המיוחד הזה. הוא בכה, כאילו, הוא מאוד התרגש, הוא ואשתו, וכאילו הוא בא הביתה, מקבל את כל החום, את כל הציוד. מדהים. הוא יכול לשאר בחיק משפחתו, בבית, הוא לא צריך את הבית חולים, גם חוסך למדינה מיליונים, וגם הוא נמצא בבית. זאת אומרת, כשרוב המתנדבים של אנשים חרדים, נכון? הם מטפלים בחיילים, אבל הרוב שם הם אנשים חרדים? לא, יש לנו מגוון האוכלוסייה. הנה, עכשיו אנחנו בחודש הקרוב, אנחנו פותחים סניף במגדל שמס, בטובת המגזר הדרוזי. יש שם חיילים, יש שם זה, החודש הקרוב. יש לכם גם סניף באשקלון. נכון. הוא אחד הפופולריים אצלכם. והסניפים שלנו בבתי חולים, יש לנו סניף בכל בית חולים. נכון. והסניפים קרובים גם לרם שתיים, שיהיה תקשורת ישירה. והכל במנגנון איזה. איתן, תודה רבה. תודה רבה לך. ודיברת איתנו, ונמצאת איתנו עכשיו שני שכטר שבעלה גויס למילואים.